מבוסס על אלמנטים מסורתיים, ואנחנו נדגים. ימין 2, 3, 4, אחורה 2, 3, 4. המשך הוא שתי צעדות תימניות מצד לצד. סיבוב עם צרידה על כל כך. עברות משקל עם תנועות גוף. ירידה עם משקל על שני הרגליים. העברת משקל לימין, 1, 2, 3, העברת משקל לשמאל, חוזר צד שני בשורה, ושלוש וארבע, אחד, שתיים, ארבע, פיצות, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, אחד, ושתיים, ירידה עד למטה, חמש, שש, שבע, סוף.